שמעתי פעם מהמנצח איתן פורט שבסימפוניה החמישית של בטהובן ישנו מוטיב חוזר, והוא חוזר ככה, טה-טה-טה-טם, טה-טה-טה-טם. הוא חוזר קרוב ל-160 פעם, ולא רק בחלק הראשון של הסימפוניה. טה-טה-טה-טם, טה-טה-טה-טה-טם, טה-טה-טה-טם, טה-טה-טם, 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 טה-טם. יפה. למה בטהובן עשה את זה? אולי כדי לקדגן לנו משהו במוח, להחדיר לנו את זה? אני שואל אתכם, מה הטה-טה-טה-טם שלך? מה הטה-טה-טם שלך? מה אתה מקדגן לעצמך במוח? מה את מקדגנת לעצמך במוח? כל אחד מאיתנו רוצה להצליח בחיים, אבל הוא מקדגן משהו, הוא זורע משהו, והוא רוצה לקצור. תלמדו כלל, יש עונה של זריעה ויש עונה של קצירה, אבל הם אף פעם לא באותה עונה. יש זמן לזרוע ויש זמן לקצור, אבל סבלנות. אין בטבע מצוין שאתה תזרע ותקצור באותו יום. אז תזכרו, יש זמן לזריעה וזמן לקצירה, אבל הם לא באותה עונה. טה-טה-טה-טה. תקדקדו לכם בראש, אתם זורעים זרים טובים, אתם תקצרו משהו טוב. אבל חכה, סבלנות, אין שינוי ברגע. אבל לאט לאט אפשר להצליח. בהצלחה.